הכנה לשינה. הרבש, מאמר 128. רוממו השם אלוקנו. רוממו השם אלוקנו, והשתחוו להר קודשו, כי קדוש השם אלוקנו. רוממו פירושו, אם האדם רוצה לדעת רוממות וגדלות השם אלוקנו, זה יכולים להשיג רק על ידי דבקות והשתוות הצורה. אם כן, מהו השתוות הצורה? ואיך מגיעים להשתוות הצורה? והשתחוו להר קודשו. עניין השתחוויה היא הכנעה. היינו, שמרכין את הדעת שלו ואומר, מה שהדעת מבין או לא מבין, אני מבטל ומכניע אותו. לאיזה בחינה אני מכניע אותו? להר קודשו. הר פירושו הרהורים, היינו מחשבות. קודשו פירוש קדוש ומפורש מהדבר, שעניינו הוא שפורש את עצמו מהרצון של קבלה. והשתחוו, היינו להכניע את הגוף, אפילו שהוא לא מסכים, ויקבל על עצמו רק מחשבות של קדושה. וזהו, השתחוו להר קודשו.